אז פרשת שבוע היא מתחילה עם תשובה של הקדוש ברוך הוא לשאלה של משה. משה שאל, למה זה שלחתני? מאז באתי אל פרעה לדבר בשמך, הרע לעם הזה, והצל לא הצלת את עמך. הקדוש ברוך הוא כבר התחיל לענות לו פרשה קודמת, שעוד רגע הוא יראה מה שהוא הולך לעשות לפרעה, אבל בפרשה שלנו, כל הפתיחה של הפרשה זה התשובה, ויש פה יסוד חשוב מאוד. הקדוש ברוך הוא אומר ככה, וידבר אלוהים אל משה, ויאמר אליו, אני אדוני, אני הוויה, כן, שם הוויה, ואחרי זה המילים האלה, אני השם, חוזרות עוד פעם ועוד פעם, ושמי השם לא נודעתי להם, והוא אומר לכן אמור לבני ישראל, אני השם, והוצאתי והצלתי, וידעתם כי אני השם, וכל הזמן אני השם, אני השם. מה הקדוש ברוך הוא רוצה להגיד למשה רבנו, בזה שהוא אומר, אני הוויה, אני השם. אז הגמרא במסכת פסחים אומרת, זה שמי לעולם וזה זכרי לדור דור, מפרשה קודמת, לא כשאני נכתב, אני נקרא, אני נכתב בי"ה, שם הוויה, ונקרא באלף ד', אבל לעתיד לבוא, אינו כן, אלא נקרא, נכתב בי"ה ונקרא בי"ה. ואז מיד אומרת הגמרא, בעולם הזה, על בשורות טובות, אומר, ברוך הטוב והמיטיב, ועל שמועות הרעות, אומר, ברוך דיין האמת, אבל לעתיד לבוא, בין כך ובין כך, אומר הטוב והמיטיב. אז רואים בגמרא הזאת שמה העניין הזה של שם הוויה, עוד לפני שנסביר את זה, מה רואים פה? שזה שהוא גם נקרא בשם הוויה, זה אומר שתמיד מברכים הטוב והמיטיב, רואים את הטובה של הקדוש ברוך הוא בכל דבר, ובעצם הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, זה שאתה רואה שיש הכבדה של השיעבוד, אני הוויה, תברך הטוב והמיטיב. אז, אבל למה באמת שם הוויה הוא גורם לברך הטוב והמיטיב, גם על הרעות? אז באמת, השמות האחרים שנמצאים שם בפרשה, שם אלוהים, וידבר אלוהים אל משה, ואל שדי, וירא אל אברהם יצחק ואל יעקב ואל שדי, אלוהים, הרי יש גם ביטוי של חול של אלוהים, הכוונה היא מישהו מלך או שופט שיש לו כוח. אחרי זה בהמשך הפרשה הקדוש ברוך הוא אומר למשה, נתתיך אלוהים לפרעה, אתה תהיה כמו המושל של פרעה. אז זה שהקדוש ברוך הוא בעל כוח, אז כאילו אם הוא הקדוש ברוך הוא מתגלה בשם אלוהים, אז זה רק מלחמה כזאת בין הקדוש ברוך הוא לפרעה, והקדוש ברוך הוא מראה לפרעה שהוא יותר חזק. אל שדי זה שם של הברכות, ברכות שדי ורחם, כל הברכות אל שדי נראה אליי בלוז בארץ כנען ויברך אותי, כל הברכות שהשם ברך את האבות זה באל שדי, אז אל שדי זה שם של ברכות, זה בטח לא קשור לברך על הרע הטוב והמיטיב. אבל מה זה שם הוויה? אז כמובן יש המון סודות בשם הוויה, אבל ממש בדרך פשט, שהקדוש ברוך הוא היה הווה ויהיה ומהווה את הכל כל הזמן, הקדוש ברוך הוא מהווה את הכל כל הזמן. זה אומר בעצם שכל מה שיש פה בעולם, כל רגע הוא מקבל חיות מהקדוש ברוך הוא שמהווה אותו. זאת אומרת שגם פרעה, שעכשיו משעבד אותנו, הוא מקבל עכשיו חיות מהקדוש ברוך הוא, וכל מה שקורה זה בעצם הקדוש ברוך הוא עושה. ואנחנו יודעים שהקדוש שם הוויה גם שם של רחמים, אז זה בעצם אומר לנו שכל מה שקורה, הכל לטובה, כמו שאמר נחומיש גמזו, גם זו לטובה, כמו שאמר רבי עקיבא, כל דעביד רחמנא לטב עביד. אז אם הקדוש ברוך הוא מתגלה בשם הוויה, שהוא מהווה את הכל, זה כמו שאומר רבי נחמן, שהקדוש ברוך הוא לפעמים יש הסתרה בתוך הסתרה, שקוראים כל מיני צרות ולא מבינים שזה מהקדוש ברוך הוא, וברגע שאדם מזהה ואומר, גם שם נמצא השם יתברך, זה אתה זה שעושה את זה, אז הכל מתמתק והכל מתגלה. אז זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר למשה, אני הוויה, אני גם את השיעבוד אני עושה, גם את פרעה אני עושה, תברך על הכל הטוב והמיטיב, מה אתה בא אליי לצעוק? זהו, ובאמת אם משה מצליח להעביר את המסר הזה לעם ישראל, של אמירה שאני הוויה ועם ישראל היו מבינים שהקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום והכל זה לטובה, אז היו שומעים אל משה, אבל משה רבנו, איך כתוב, וידבר משה כן אל בני ישראל, אמר להם בצורה תקיפה, שוב עם שם אלוהים, אז לא שמעו אל משה מקוצר רוח ומעבודה קשה, אז שולח אותו לתת מכות למצרים. אבל לעתיד לבוא, אומרת הגמרא, אז ייכתב בי"ה, ויקרא גם בי"ה, שנראה איך הקדוש ברוך הוא עומד מאחורי כל הדברים, אפילו מאחורי העסקה הנוראית הזאת, גם שם נמצא השם יתברך, והכל לטובה, גם הרעות הגדולות, הכל יהיה לטובה בעזרת השם. זה כמובן חס ושלום, זה לא מקל מעלינו את הדרישה לשמוע בכל כוחנו, בקולו של הקדוש ברוך הוא, אבל צריך לדעת, אנחנו צריכים לעשות את שלנו, וכל מה שקורה מאת שם השם, ולברך הטוב והמיטיב, שנזכה ליום שבו נוכל גם להגות שם הוויה פה בעזרה, בברכות, ונודה להשם על כל הטובה. זה מה שאומרים, שבימות המשיח יראו איך הכל היה לטובה, ויודעו לקדוש ברוך הוא על הכל. עודך אדוני כי ענפת בי, תשוב ידך ותנחמני, שנזכה לראות בעיניים את זה בקרוב.